שואל מה זה מהות, נכון? אז אני אסביר לך, זה כמו שמישהו שואל מה זה אמת, אומרים לו חפש את האמת, אומר מה זה אמת, נכון? אומר לו חפש את המהות, תשאל מה המהות, הוא אומר מה זה מהות? תשובה, מהות זה מילה בשפה העברית, שאתה משתמש בה לפעמים, כמו מילה אמת, בוא נלך קודם על אמת, ואתה אומר איך אני אחפש את האמת, מה זה אמת, איך אני אדע מה זה אמת, תשובה, את המושג אמת אתה מכיר? מכיר, אתה לא יודע בדיוק מה זה, אבל אתה מכיר. עכשיו שישאלו אותך, יש פה פיל, מה תגיד? אין. אם מישהו יגיד שיש, מה תגיד? שהוא משקר. זאת אומרת שמבחינתך יש דבר כזה אמת ושקר. עכשיו, גם אם אתה לא מבין מה זה, אבל יש לך דמיון מה זה. עכשיו לגבי מהות. מתי, כמו בשיעור בכיתה א' בעיקרון. זאת אומרת, תחבר משפט שתופיע בו מילה מהות בהטעיה כלשהי. לדוגמה, הדבר הזה והזה הוא לא מהותי, זאת מהות הדבר. תן נגיד איזה דוגמה, משפט עם המילה מהות. כאילו תמציא משפט, תחשוב שאתה מדבר עם מישהו עכשיו בעבודה, ואתה אומר, תקשיב, זה לא מהותי. תן דוגמה נגיד להם משפט. העבודה זה לא המהות של החיים. המהות של החיים זה לחיות. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. עכשיו, כשאמרת מהות, אמרת העבודה, זה לא... בואו ניתן דוגמה אחרת. נגיד בסנפלינג, אתה אמרת סנפלינג? נגיד בסנפלינג. נגיד שמישהו אומר לך, איזה חבל לקחת? את החבלים האדומים או עצובים? אתה אומר לו, זה לא מהותי. לא מהותי, זה לא משנה. יפה, יפה, יפה. מה זה אומר? זה לא בדיוק משנה. לא, מה זה אומר מהותי? מה מייצג המילה מהותי? אתה שאלת מה זה מהות, נכון? מה מייצג עבורך? אתה אמרת שאתה אמרת לו, תקשיב, זה לא מהותי איזה צבע חבל תבחר. מה התכוונת בעצם לומר לו? שהצבע זה לא מש... מה פירוש המילה מהותי? אמרת לו, זה לא מהותי. לא חשוב, זה לא עקרוני. אז את אומרת שמה זה מהות? מהות פירושו חשיבות, עיקרון, משמעות. הבנת? אני אשתמר מישהו, זה לא מהותי. זה לא, אין לזה משמעות. נכון? משמעות. בוא נגיד שאתה אומר למישהו, זה כאילו. זה דומה כמו האידיאה של הדבר, או שאתה נשמע את זה כמו בשך הדבר. חכה, חכה, חכה. זה כמו לדוגמה, נגיד שיכל להיות תשובה הפוכה. שמישהו אמר לך, תגיד לי, זה משנה אם אני לוקח את החבל האדום או הצהוב, והיית אומר לו, כן, זה מאוד מהותי. גם יכול להיות תשובה הפוכה. כן, יש לזה עקרוני. כן, יש לזה משמעות, שיש לזה משמעות. יש לזה משמעות, זה מאוד משמעותי. נכון, המילה מהות... אז כאילו זה יכול להיות כאילו מאוד משמעותי ולא משמעותי, אבל זה כאילו יש פה איזה משהו עקרוני, כאילו. זה לא... זה אין איזה משמעות אם זה כחול או צהוב. לא, אבל יכול להיות מצב, נגיד לדוגמה, נגיד שהצהוב, נגיד זה לטיפוס בשלג, והירוק זה לטיפוס בקרב, משהו אחר, בסדר? אז אם זה היה המצב, אז היית אומר לו, זה כן מהותי. נכון. אם הוא נגיד אומר לך, תגיד לי, ולקשור את זה ככה, זה חשוב, היית אומר לו, כן, כן, זה מהותי, צריך לקשור את זה ככה ולא ככה, נכון? אומרת, מהותי פירושו חשוב, בעל משמעות, בעל ערך, שיש סיבה לכך, סיבתי, תכליתי. הבנתי, הבנתי, הבנתי. זאת אומרת, שכשאמרנו מישהו תחפש את המהות, הכוונה אומרת, חפש את משמעות הדבר, חפש את סיבת הדבר, חפש את זה. הבנת?